שלום, שמי פליקס. ברוכים הבאים למדריכים שלי. תירשמו לערוץ בסוף הסרטון. תעשו לייק ושיתוף אם אהבתם. או דיסלייק, אבל תרשמו בתגובה מה לא אהבתם, שאני אשפר לסרטונים הבאים. אז בואו נתחיל. היום אני רוצה להסביר לכם על סרגל התוכנה. מה שאתם רואים בצד שמאל זה כפתור של ברידג'. הנה הוא פה. זה כפתור שהוא מפעיל את תוכנת ברידג', תוכנת ניהול הקבצים המובנית של אדובי. אם אתם תלחצו עליה, אז תפתח תוכנת ברידג' ואתם יכולים להביא איזשהו קובץ או משהו אחר מפה לתוך התוכנה של אילוסטרטור. הנה למשל משהו כזה. התוכנה מגיעה אוטומטית עם אילוסטרטור. אוקיי, עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על הכפתור הזה. אם אתם תלחצו על הכפתור הזה, זה כפתור אתם תגיעו לחנות של אדובי סטוק. עכשיו זה עולה המון כסף על לקנות משם תמונות או כל מיני תמונות מאוד איכותיות ברמה מאוד גבוהה, או שסרטוני וידאו. אם אתם רוצים לערוך איזשהו וידאו, אז גם כן זה המון כסף, זה עשרות ומאות דולרים. למי שיש תקציב אז בבקשה. טוב, עכשיו החלון הזה, נגיד אם יש לי 2 או 3 מסמכים שאני רוצה להציג אותם בחלונות נפרדים, אז מה שאני אעשה, אני עוד פעם אפתח שנייה את תוכנת ברידג'. אני אביא איזושהי תמונה. מחקתי רגע את התמונה. אני אביא תמונה שיפתח לי במסמך חדש, ועכשיו אני אעשה את אותה פעולה. כמו שאתם רואים, יש לי פה עכשיו 2 מסמכים שאני יכול לשלוט על כל אחד בנפרד. אתם רואים? אני יכול עכשיו לעצב פשוט את 2 בנפרד. יש לי שליטה עליו בנפרד. כמו שאתם רואים, אני יכול להגדיל, להקטין ולעבוד עליו בנפרד, להסתכל מה קורה איתו. מי שנוח לו והוא רוצה לעבוד ככה, אתם יכולים, יש לכם שליטה עליו בנפרד, כמו שאתם רואים. סתם דוגמה, אתם רוצים להוסיף לו
משהו, אתם יכולים להוסיף לו בנפרד, ואתם יכולים להוסיף לו בנפרד. אתם פשוט לוחצים עליו קליק ומוסיפים לו. טוב, אז עד לפה מקווה שאתם הבנתם את הסרגל התוכנה. Application Bar הוא נקרא באנגלית. אוקיי, עכשיו מה שאנחנו נעשה, אני רוצה לעבור איתכם קצת על מעגן החלונות. טוב, אז מעגן החלונות, כמו שאתם יודעים, זה האייקון. זה האייקון בלבד. עכשיו, הרוחב המקורי שלו, כשאתם תלחצו על זה, פה, על החיצים כלפי שמאלה, אז זה הרוחב המקורי שלו. יש לי פשוט כמה מעגנים שאני כבר הבאתי מהחלון ווינדו, אז זה הגודל המקורי שלו. אתם יכולים להגדיל אותו שמאלה, כמו שאתם רואים, כמו שאני מגדיל, אבל יש לו מינימום שאדובי לא מאפשרת. זה המינימום, אתם לא יכולים לעשות פחות מהמינימום. אוקיי, מה שאתם יכולים לעשות זה פשוט להחזיר אותו למצב של אייקון, וזהו, בשביל שיהיה לכם יותר מסך. אוקיי, עכשיו מה שאפשר לעשות, אפשר לעשות דבר כזה. אם אתם רוצים, סתם דוגמה, להוציא את האייקון בנפרד, כי אתם רוצים להשתמש איתו, אז אתם מושכים את זה לככה, אתם רואים, נהיה לכם אייקון. יש לכם עכשיו רק את האייקון בלבד. עכשיו, אם אתם תלחצו על החץ הזה, אז הוא ייפתח. אתם יכולים לשים אותו איפה שאתם רוצים בתוכנה, איפה שבא לכם. אוקיי, עכשיו אם אתם סתם דוגמה רוצים לשים אותו במקום אחר, אתם רואים איפה שמופיע לי הפס הכחול, אז לשם הוא יתחבר. אתם יכולים לעשות ככה, אתם רואים? הוא יתחבר לפה, הנה הוא. אוקיי, הנה בואו ננסה עכשיו לשים אותו פה. תזכרו איך קוראים לו, Pattern Options. אוקיי, הנה, אתם רואים? Pattern Options, הוא יתווסף עכשיו לפה. אוקיי, עכשיו אתם יכולים גם להוסיף אותו לפה. אתם רואים איפה הפס הכחול? אתם יכולים להוסיף אותו לפה, ואז בעצם יש לכם עכשיו, היה לי שלושה מעגני חלונות, שלושה דפים פתוחים, עכשיו נהיו לי 4. אז מה שאני אעשה, אני אוציא אותו מפה, זה סתם מסבך את העניינים לעבוד ככה. אני פשוט אחזיר אותו למקום שהוא היה, לפה, והנה הוא חזר לפה. ואני אסגור את המעגנים לאייקונים. טוב, אוקיי, מקווה שאת זה עד לפה אתם הבנתם. אם משהו לא ברור לכם, כמובן אתם יכולים לשאול אותי ביוטיוב ואני אענה לכם לכל דבר. אתם יכולים לשחק ככה עם כל המעגנים, עם כל האייקונים, לשים אותם איפה שבא לכם, חוץ מחלון הכלים. חלון הכלים אתם לא יכולים להוסיף לו שום דבר, הוא חלון מיוחס, הוא מיוחד מאוד, ואתם יכולים אבל לשים אותו איפה שאתם רוצים, אבל כמו שאתם רואים, אתם יכולים לשים אותו פה, אבל אליו אתם לא יכולים לחבר כלום. אותו אתם יכולים לשים פה, והנה יתווסף לפה בעצם, אבל הכי נוח שהוא יהיה בצד שמאל. אוקיי, טוב, עכשיו
Workspace. אם אתם תרצו, יש לכם פה סביבות עבודה. הסביבת עבודה עכשיו אצלי, אתם רואים, יש לי פה 3 מעגני חלונות, והסביבת עבודה שלי מסודרת ככה. אולי אתם רוצים סביבת עבודה אחרת ולא את כל המעגני חלונות כמו שיש, ולא את כל הבלגן שאני עובד איתם. עכשיו, מה שאתם יכולים לעשות, אתם יכולים להגיע ל-Workspace. עכשיו, מה שאני אעשה, אני פשוט אני אשמור את סביבת העבודה. נשמור את סביבת העבודה הזאת. עכשיו אם אתם תסתכלו, הסביבת העבודה הזאת התווספה ל-Workspace. אתם רואים? פליקס 2. יש לי אותה עכשיו שמורה. עכשיו אם אני בא משתמש אחר, או שאני עובד באיזשהו משרד ובא איזשהו עובד אחר והוא רוצה לעבוד עם Workspace משלו, אז הוא יכול פשוט לבחור או שליצור לעצמו משהו אחר. עכשיו אני אתן לכם דוגמה. הנה בשביל ווב. אתם רואים? כל המעגנים השתנו. נהיה לי עכשיו פה רק 2 ולא 3 כמו שהיה מקודם. עכשיו Windows Workspace. עכשיו סתם דוגמה, אם אתם רוצים למחוק, סתם דוגמה, אם אתם רוצים למחוק את ה-Workspace הזה, אז מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט לא להיות על מה שאתם צריכים לעשות זה לא להיות על סביבת העבודה שלכם בעצם. ונגיד אתם רוצים למחוק עכשיו סביבת עבודה, אתם הולכים לפה, אתם פשוט לוחצים על הפח זבל ואז סביבת העבודה תימחק. אוקיי, אני אסביר לכם, אני אראה לכם את זה שוב. תסתכלו, נכנסים ל-Windows, Workspace, אתם Windows Workspace, אתם נכנסים ל-Manage Workspaces, לוחצים עליו, ואז בעצם אני הוספתי 2 סביבות עבודה, אז התווספו לי 2 בעצם סביבות עבודה. אני יכול פשוט לבחור אחד מהם וללחוץ פה ולמחוק, או שבעצם לעשות Workspace חדש וזהו, או למחוק או שלהוסיף Workspace. אתם יכולים מ-Manage Workspaces. אוקיי, אז אני עכשיו הסברתי לכם גם קצת על סביבת עבודה וניהול סביבת עבודה. אתם לא יכולים למחוק את הסביבות עבודה שהגיעו כברירות מחדל מאדובי, והסברתי לכם על התפריט סביבות העבודה. זה התפריט סביבת עבודה. אוקיי, אז הסברתי לכם קצת על המעגני חלונות, איך לחבר אותם, איך להגדיל אותם, והסברתי לכם קצת על סביבות העבודה, על ה-Workspaces, איך ניתן ליצור סביבת עבודה חדשה. אז שיהיה בהצלחה ונתראה בשיעור הבא, ואל תשכחו לעשות לייק ולשתף, ואם אתם בחרתם לעשות דיסלייק, אז בתגובה תגידו מה לא אהבתם בסרטון, שאני אשפר לסרטון הבא. אז שיהיה בהצלחה וכל טוב, ביי.